אנרגיה היא משהו שיש, או אפשר לעורר אותה. האם אפשר לעשות את זה באמצעות ביס במקום ובזמן, זו שאלה. ואני חושב שאפשר לעורר את האנרגיה שקיימת, אפילו אם זה קודם כל במחשבה. אנרגיה בשבילי זה פרץ של כוח, שאני מרגיש שהוא מאוד מאוד חשוב בכל הנושא של בישול ואפייה. הביס שלנו הוא ניגודים של טעמים ובעצם אנרגיות שחלקם מתפרצות, כמו למשל קפה, פלפל, צ'יפוטלה, מעושן חריף. יש שם דברים שהם מאוד מאוד חזקים מבחינת אנרגיה, ויש גם דברים שהם מאוד מאוד מעודנים ושהאנרגיה שלהם היא בעצם באה בגל השני. יש חשיבות גדולה לפיתוי. ביצי הדג המעופף היפני שרויים בענן של וואסאבי, הם סוג של מפתח שמציף את הדמיון, למעשה פותח את השער הזה שהאנרגיה, ככה אנחנו מקווים, תגיע דרכו. יש לנו הפתעה בעצם, שזה הסוכריות הקופצות. הגדולה של הפורמט של הביס הוא ברגע הזה של ההתבוננות הפנימית, מרגע שהוא נעלם במעמקי הגוף. ואם אנחנו עשינו את העבודה כמו שצריך, אז שמה הדברים יפרצו.